תודה רבה, חיליק, ההזמנתי, ואני שמח להיות פה בצד חברי הנושאים והמפגש והנוכחים. אני פה מטעם התנועה המתקראת מפקדים למען ביטחון ישראל. אני נמנה על הוועד המנהל שלה, ורוצה לחלוק עמכם את המענה שהתנועה הזאת על הרכבה ועל סמכותה נתנה לשאלה שהיא במרכז הדיון. לצד זאת, אני גם ארצה לומר דברים מתוקף סמכות נוספת, והיא סמכות של מי שישב ראש בפורום לאסטרטגיית על לישראל, שדמה בהרכבו קצת לתנועה למפקדים למען ביטחון ישראל, בכך שמנה כ-200 בכירים מהמערכות, בהבדל האחד, ששם הכיוון היה אסטרטגיה לישראל בכלל, והסדר זה לא הדבר היחיד שעל סדר יומה של ישראל, וגם העובדה שהבכירים והמפקדים ששם התפרסו על הקשת הרחבה ולא רק על ראשי מערכות הביטחון והצבא. אבל בשני המקרים, הסמכות היא למעשה פרי חשיבתם ודרכם של אנשים שישבו על המדוכה והתמודדו עם החשיבה ובעצם מציבים אסטרטגיה. לגבי המפקדים למען ביטחון ישראל, בואו נגיד, מדובר שמה בביטחון ישראל, זה הדבר שבמרכז ההוויה. שנית, סמכות החברים שם היא בכך שזה מונה כ-280 אנשים שהיו אלופים בצה"ל, אם לא למעלה מזה, יש תקן נוסף מעל. וראשי אגפים במוסד, בשב"כ, במשטרה, בזרועות נוספות, אבל כמעט כולם משתייכים לבכירים ולמפקדים של מערכות הביטחון של ישראל. הסמכות שהדבר הזה נותן להם זה לא שהביטחון חשוב להם כערך, עובדה שהוא הדריך את חייהם המקצועיים, אלא גם שהם באים עם כוונות ועם בקיאות ועם ניסיון מצטבר לומר את דעתם במידה רבה על סמך התמצאותם, ניסיונם, בקיאותם, ולא אחת הישגיהם. התנועה למען של המפקדים למען ביטחון ישראל כן נדרשה לנושא של הסכסוך הערבי-ישראלי, ומבחינתה לא היה ספק על לגבי כמה עקרונות גם במבחן העשייה הרצויה. קודם כל, העיקרון ביטחון תחילה כבר משדר על הטייה שמתייחסים פה ברצינות לביטחון. בתור מי שעסק בביטחון, הרצינות היא מרובה. אין להוציא את שם הביטחון לשווא כפי שלעיתים עושים. זה דבר רציני, זה דבר אפילו מקצועי. אבל מיד אחר כך, התנועה ידעה להגיד את הדברים הבאים. שבכל מה שקשור בהסדר או בסכסוך, יש להסדיר אותו. דהיינו, הסטטוס קוו בפני עצמו הוא מסוכן, וצריך שיתקיים הסדר. צריך שיתקיים אפילו תהליך, לעתים חשיבות התהליך בעצם התנהלותו, קל וחומר, בתחניו, במהותו ובייעודו. בתוך התהליך אפשר לומר במפורש שהנוסחה, שאולי יש חולקים עליה בארץ, אבל יש לה רוב לדעת רבים, אבל בוודאי בתור התנועה, זה שפתרון שתי המדינות היא עדיין הנוסחה הגדולה להסדר שצריך להיכון בו. על רקע של שיקולי מציאותיות, על רקע של שיקולי כדאיות, על רקע של כדאי אפשרות. אמור מזה, נוסחאות אחרות, לרבות נוסחאות של סיפוח וכולי, מתקבלות כשגויות במובנים של קידום המדינה, שגשוגה וביטחונה. בתוך כך, גם דעתנו היא שהעובדה שיש קשיים או קיפאון לא צריך לרפות ידיים, ואפילו במצב כזה נדרשת יזימה אקטיבית ישראלית לפרוץ ולנוע קדימה, כי ההליכה קדימה היא פשוט מוצדקת לעצמה. ואם אין מצב שהיום אפשר לסגור את הכל,
כפי שלעיתים דרשו הפלסטינאים, אבל שימו לב, בתחילת הדו-שיח עם הפלסטינאים, הם שרצו ללכת בשלבים. רק אחר כך הם הפכו ודרשו לדעת מראש את המתווה והכניסו את הנוסחה המשתקת ששום דבר אינו מוסכם עד שהכל מוסכם, דבר שמנע יישום של דברים אולי חלקיים, אבל שטראמפ היה כבר לבצע אותם. ובכן, צריך להשלים עם העובדה שאפשר תהליך שלבי, אפשר תהליך הדרגתי, אפשר לעשות הסדרים חלקיים, בעצם זה לא משנה איפה ובלבד שתהיה התקדמות. וכאן יש מרחב גדול לעשייה, כולל ליזימה ישראלית. דוגמה למשל, בין האפשרות להיות לרופף ולגלות יוזמה אקטיבית ישראלית, זה ריפוף עמדות קודמות שלנו בתחום הפרוצדורלי. אין ישראל נדרשת לוותר כיום באף תחום מעמדותיה בתחום הביטחוני, המדיני המהותי. אבל ביכולה, ישראל יכולה להגיד, יש יוזמה בינלאומית שרוצה עכשיו לעשות איזשהו מעמד בינלאומי שיכול לשרת את המטרה, למה לא? דהיינו, העיקרון הוא גמישות פרוצדורלית מורחבת תוך עמידה עיקשת ואיתנה על האינטרסים הביטחוניים, המדיניים והאחרים. עכשיו, אם תהיה תוכנית אמריקאית, עד רבה. תוכנית אמריקאית מהגדרה דברית, זה יכול להיות מנגנון לא פסול, ולא רק בגלל חשיבותה של ארצות הברית. והיות ארצות הברית ידידותית לנו, תמיד הייתה, ואולי עכשיו אפילו יותר, מנסיבות כאלה או אחרות. אז בוודאי שתהיה תוכנית מדינית ללכת ולפסוע בתוכה, זה דבר שמתבקש מכל מי שמבין את הכדאיות בתהליך שהולך קדימה. הכלל צריך את הכלל של הפרגמטיזם, הכלל של המעשיות, הכלל שיהיה יכולת ביצוע הדבר נדרש. התנועה גם סרטטה ואמרה שבעת הזו יש מרחבי עשייה נוספים בדגש על העשייה המדינית האזורית. נוצרו קונסטלציות, נוצרו מרחבי הגבשה, נוצרו בריתות לפעולה, וישראל יכולה לגלות יזימה וגם עשייה שיגבירו את האפשרויות לנסיעה ונתינה, ואפילו להצלחות בהן, בהינתן מספר משתתפים מעוניין גדול יותר, שגם פותח אג'נדות אחרות שבתחום ההסברים שרצויים בישראל. במילים אחרות, המענה לשאלה הבסיסית שהדיון הזה מציב, הוא ברור מבחינת התנועה, ברור שיש לא רק לגשת למדיניות של הסדרים, כי הסדר זה המילה, פתרון לא יודע מה זה ולא צריך לדרוש יותר מדי. הסדרים זה הדבר שבמסגרתו אבל נדרשת אסטרטגיה ישראלית שכיום אין. למה אין? אין בגלל שיש תופעות משתקות בתוך ההנהגה המדינית של ישראל. אין מכיוון שיש בהנהגת מדינת ישראל היום מי שכופר בעצם כבר בנוסחת פתרון שתי המדינות, או שחותר לביצוע פעולות שנוגדות את ההגעה ליעד הזה. אין גם משיקולים שהם לא ממין העניין, והעובדה היא לפיכך שכרגע מסתובבים במעגלים. ואז נקלעים לביטויים שהם אפילו ביטויים דפיטיסטיים ושיניים כמו ניהול סכסוך. צריך לנהל הסדרים, נדרשת אסטרטגיה גמישה שמבחנה, מבחן התוצאה, ומבחנה הוא הצלחתה. ואני חושב שאפילו סביב השולחן הזה יימצאו אנשים שונים שידעו לזהות יותר מדרך אחת להצליח. אבל יש לעשות את זה, והמדינה היא זו שצריכה, כל עוד היא אשר מחזיקה את המושכות, לייצר את האסטרטגיה הזאת, להיכנס לתוכה ולהתקדם ולהצליח בה למען ביטחונה של ישראל ולא למען דבר אחר. הסדר של סכסוך בעצם זה תרומה לביטחון. עד כאן בתחום הזה. אני רוצה להוסיף מהעבודה
כאמור שעשה הפורום לאסטרטגיית על, שניסה לדבר מה יחזק את ישראל. הפורום לא רשם לעצמו אסטרטגיה רק לתחום ההסדרים. הוא שאל את עצמו ככה, יש מדינה, מה הדמות שאנחנו רוצים, הרוב הישראלי היה רוצה שהמדינה תימצא בעוד איקס שנים, ואיך מגיעים מפה לשם. והדרך של מפה לשם, לזה קוראים אסטרטגיה. הממצא החשוב ביותר של הצוותים שישבו, וכמו שאמרתי, ישבו אנשים עתירי הישגים, שמבחנם בביצוע, לא מדברת, בביצוע, בתחומי המדע והחינוך והכלכלה והדיפלומטיה והצבא והחברה, מכל התחומים, היה שחיזוקה של ישראל וצד השעה כי מבחנים קשים בפני המדינה. מצבה הוא לא כל כך כפי שמציירים אותו לפעמים בכותרת נלעגת. אתם ראיתם את זה לפני שבוע? בשני עיתונים, שני עיתוני צהריים, הכוח בידינו, ישראל בין 10 המדינות החזקות בעולם, לתפארת עוצמת ישראל. ישראל היא זו שניצבת במקום השמיני והמכובד במדד המעצמות החזקות ביותר בעולם. שימו לב למילים, מעצמה, חזקה, מובילים, לתפארת, ואנחנו במקום השמיני. ישראל היום. רבותיי, לא רק שזה נאמר, רבותיי, מי שהפיץ את זה אפילו לא טרח לחלק עם הציבור את הדוח המקורי. זה לא מה שכתוב שם. וישראל מדורגת שם בסך הכל בין המדינות במקום ה-30. אבל אפילו אם אתם רוצים לדעת בתחום של העוצמה, אתן לכם את מה שהדוח הזה אומר הלכה למעשה. במקום השמיני. מבחינת איכות המנהיגות, על סולם מ-0 עד 10, אנחנו מקבלים 2. מבחינת העוצמה הכלכלית, 3. מבחינת הבריתות הבינלאומיות החזקות, 6. מבחינת ההשפעה הפוליטית בעולם, 8. ומבחינת העוצמה הצבאית, 9.8. אתם יודעים מה זה אומר? זה יותר מסין. כלומר, מי שרצה, לקח דוח שבו ישראל, העולם הוא ככה, במקום הראשון, אמריקה, שמרוסיה, אחר כך ישראל. זה זיוף. זה דוח, זה סקר עמדות. זה לא שווה הרבה. וכשלוקחים אותו בצורה שרירותית וזורקים לעם את הדבר הזה, זה לא תורם לביטחון. מספיק טוב שאנחנו במקום טוב, במקום השמיני. זה כמעט התחום שבו אנחנו הכי גבוהים מיתר התחומים שהמדינה עושה. לכן גם צריך קריאת מצב מפוקחת. ותוכלתה של אסטרטגיה זה לדעת היטב את עוצמותיך וגם את חולשותיך. ואז מסתבר רבותיי, לא מהסקר הזה, אלא מהדירוגים המוסמכים ביותר של המוסדות המוסמכים ביותר, כמו הבנק העולמי, ה-OECD, או קרן המטבע, או אפילו הגוף הזה שהנשיא טראמפ בז לו, ה-CIA. שם נאמר שהחולשות הגדולות ביותר של ישראל הן מבית. בראש ובראשונה, הממשל. הממשל בישראל, באמות מידה של אפקטיביות של ממשל, מדורג במקום ה-40 וה-50. ראש הממשלה לא עצמו מקונן לפעמים שבידידותיות לעסקים אנחנו במקום ה-53, והוא צודק. לפיכך, התעצמותה של ישראל מתחייבת, אבל התעצמותה היא לא רק חיזוק הצבא, אלא חיזוק החינוך בו אנחנו מפגרים, וחיזוק הממשל בו אנחנו נכשלים, כי על זה עומדת העוצמה הכלכלית והאיכות האסטרטגית שלנו, ועל זה גם עומד הביטחון. הדרך להתעצמות, במילים אחרות, עוברת במידה רבה על ידי שינוי מבית. עד כאן. תודה רבה.